אם אתם רוצות ורוצים עיר שמציעה פתרונות של דיור חברתי וציבורי ועוצרת פינויים בדרום העיר וביפו ומציעה שכירות ארוכת טווח, תעשו רגע רעש. אם אתם רוצות ורוצים עיר דמוקרטית שמעבירה כוח לתושבים, שבונה ועדי שכונות, נותנת להם תקציבים, נותנת להם סמכויות, תעשו רגע רעש. אם אתם רוצות ורוצים עיר שוויונית שמכירה שיש שכונות וקהילות שמופלות פה פעם אחר פעם אחר פעם ומחליטה לתקן את הדברים האלה, תעשו רגע רעש. אם אתם רוצים עיר ירוקה שמבינה שהמאה ה-21 לצערנו הרב היא המאה של משבר האקלים והגיע הזמן להיערך הדבר הזה, והיא לא אומרת זאת לא בעיה שלי, זאת בעיה של המדינה, אלא משפצת תשתיות ומשפרת את התחבורה הציבורית ועושה סוף סוף צל ברחובות בזמן שאנחנו מחכים לאוטובוסים, אז תעשו רגע רעש. אם אתם רוצים עירייה שלא מוכנה לספוג העסקה לא הוגנת, ולכן בבית שלנו, בעירייה שלנו, אין דבר כזה העסקה קבלנית, והיא מעלה בעירייה את שכר המינימום ללפחות 40 ש"ח לשעה, וגם אומרת לעסקים בעיר, מי שרוצה לעשות איתי עסקים, צריך להעלות את שכר המינימום בעיר, צריך להעסיק בהעסקה ישירה. אם אתם רוצים עירייה כזאת, תעשו רגע רעש. אנחנו הולכות והולכים לעשות דברים אחרת. כי אנחנו יודעים שעיר היא לא הבניינים שבה, עיר היא האנשים שבה. עיר היא יצירה משותפת. עיר צריכה להיות הטרוגנית ומגוונת. אנחנו יודעות ויודעים שמגיעה לנו עיר שאפשר לא רק לשרוד בה, אלא שאפשר גם אשכרה לשגשג בה. אנחנו נהיה שם כדי לשנות אותה לטובה, וכשאני אומר לטובה, אני מתכוון לטובתנו, לטובת הרוב הגדול של תושבות ותושבי העיר הזאת. חברות וחברים, שיהיה לנו בהצלחה.